שלום, אולי אתה רוצה לחייך? שלום, אולי אתה רוצה לחייך? שלום, אולי כולנו רוצים לחייך? דרכו לנו המיזם, מלחיים על החיוך. קוראים לדוד בן פורן, הליצן בן פור, ואני, במיטב זוהר, הקמנו חמ"ל של כ-80 מצלמים רפואיים, שמדברים בשיחות וידאו עם אנשים שזקוקים לחיוך. שלום לספיר המתוקה הזאת, צורקיה ליצנית. איזה כיף שהזמנת אותי ליום הולדת שלך. גם אנחנו בכלל לא הולכים לגן, וגן מישמיש. אנחנו פשוט בבית, בגלל שיש בחוץ קורקונה. אז אני שקט את זה.